שלום, אני אראה לכם קטעים יפים, אני אתחיל בראשון. זה הקסם הוא והלימוד הוא שאתם מרימים את זה. נורא הקסם שלי. אתם לוקחים מטבע, תופסים אותו ונעלם. עכשיו נלמד אתכם איך עושים את זה. אתם לוקחים את המטבע, מפילים אותו לברכיים ועושים כאילו אצלכם ביד וזהו נעלם. ונעבור לקסם האחרון. יש פה מטבע והוא לא פה. כבר מצפה לצרפתי. בדיוק כשהיד השנייה באה לקחת את המטבע, אתם מפילים אותו וכאילו זה ביד הזאתי וזה בעצם ביד הזאתי. יאללה ביי.